שלום, כוזרי, מאמר א', מ' ד', נכון? אמר הכוזרי, וזה פלא, אם יש אצלכם מניין שנים מאומת לבריאת העולם. הוא, מה זה קשור לנושא? הוא רוצה לדעת אם התורה היא אמת או לא אמת. אז מה זה קשור אם יש לנו לוח או לא לוח? כי בפסקה מ"ג הוא אמר איך היה חידוש העולם, ייחוס בן אדם לפני המבול, השתלשלות, הדורות, ואיך התייחסו אל האדם, מבול, ייחוס סיבים אומות, שברי אפת, איך נפרדו הלשונות, איפה שכנו. כלומר, היסטוריה. הזכרת היסטוריה, אז אולי, האם יש לכם חשבון? של השנים. אמר החבר, אבל בו אנו מודים. בוודאי שיש. אנחנו משתמשים בחשבון. שנת תשע"ט וכן הלאה. ואין מחלוקת בין היהודים בזה מכוזר עד כוש. כל היהודים שבעולם מסכימים. אבל מה זה קשור לנושא? תשובה. יש הרבה פעמים. בספר הכוזרי, סטיות מהנושא. למה החבר לא אומר לו, זה לא הנושא? אבל הוא סקרן, תופס טרם. למה הוא מסכים? תשובה, כי דרך הסטייה הזאת מתבררים דברים מאוד חשובים. אחרת הוא יכול לדחות. שאלות ששאל מלך כוזר והוא לא ענה, זה לא כתוב. כמובן כל זה לא קרה, כל זה תרבולה ספרותית, אבל לפעמים הוא מסכים עם הסטייה. פה יש סטייה ארוכה מאוד, ממדלת עד סמכת. כלומר, 24 סעיפים. אבל זה נוח לו, לחבר, הסטייה הזאת. כי דרך הסטייה הוא יכול להכניס כל מיני נושאים, כביכול בדרך אגב, בלי לעורר התנגדות מלחמתית. לכן זה בסדר להבדיל מדרגות בקודש, בגמרא. עוברים נושא אחר, נושא אחר, נושא אחר. כל זה מתוכנן. ולכן מזה הוא ישחיל נושאים אחרים מאוד חשובים. לכן הוא מסכים עם הסטיות האלה. אמר הכוזרי, בכמה אתם עונים היום? אמר החבר, 4,500. ופירוטן מבואר בתורה. מחיי אדם ושת, ונוש עד נוח, אחר כך שם ועבר, עד אברהם, אחר כך יצחק, אחר משה, ואלה לפי דבקותם לב אדם וסגולתו. ולכל אחד מהם בנים כקליפות. לא דמו לבות, לא יתחבר בהם עניין אלוהי, ונמתם מניין השנים באלה האלוהים. כלומר, לפי מה התורה עושה את כל החשבונות האלה? חיים של אנשים מיוחדים. פה
הוא בעצם מכניס את הנושא של הסגולה הישראלית. שעם ישראל הוא עם ישראל, לא בגלל שקרה לנו ככה וקרה לנו ככה. לא ההיסטוריה עיצבה את עם ישראל, אלא עם ישראל עיצב את ההיסטוריה שלו. פה זה לפני עם ישראל. אבל הוא אומר, הנה השורשים של עם ישראל. אדם, שת, אנוש, נוח, שם, עבר, אברהם, יצחק, יעקב, משה, וכן הלאה. האנשים האלה הם לב אדם. הם לב המין האנושי. למה הם ככה? ככה השם ברא אותם. הוא בורא אלו נשמות שהוא רוצה. אז הם בחירה חופשית. יש בחירה חופשית להתנהג על פי הנשמה שלי או לא. אבל אין לי בחירה חופשית לסלק את הנשמה. האדם יש לו נשמה, נפש, לא כמו בעלי חיים, אבל יש לו בחירה חופשית להתנהג כמו בן בהמה או להתנהג כמו בן אדם. אבל גם אם הוא מתנהג כמו בהמה, זה לא מוחק צלם אלוקים שלו, אלא הוא בוגד במהותו הפנימית. הוא לא יכול להתנהג כמו בהמה, זה לא יעזור. ואותו דבר, אדם ישראל, יש לו נשמה של אדם ישראל. הוא יכול להתנהג כמו גוי, אבל זה לא מוחק את נשמתו. ישראל אף על פי שחטא, ישראל, חביב אדם, שנברא בצלם אלוקים. פרקי אבות, ג' חביב אדם נברא בצלם אלוקים. חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם אלוקים. כלומר, כל אדם הוא בצלם אלוקים, בין שהוא צדיק בין שהוא נבלה, הוא בצלם אלוקים. עכשיו, אם זה נודע במהלך החיים שלו, במחשבה שלו, שהוא בצלם אלוקים, חיבה יתרה. אם הוא מתנהג וחושב ומתגלה כן, בצלם אלוקים, חיבה יתרה. אבל אם לא, יש חיבה. יש חיבה, יש תוספת חיבה. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. כל ישראל הם בנים למקום. בין שמתנהגים כמו יהודים, בין שמתנהגים כמו גויים. חיבה יתרה נודעת להם. שנקחו בנים למקום. אם אנחנו מתנהגים כמו בנים למקום, יש תוספת חיבה. אבל אם אנחנו לא, יש עדיין חיבה. יש ערך מיוחד. זה מה שנקרא הסגולה הישראלית. והייתם לי סגולה מכל עמים. עכשיו, אברהם היה לו סגולה. אבל זה התביית על יצחק, ומיצחק אל יעקב, יעקב כל זו, וגם לפני כן. כלומר, הוא שואל אותו שאלה, יש לכם מספרים? אז הוא תופס על זה טרמפ. כן, ודאי יש מספרים. והמספרים הם על פי קורות חייהם של אותה שושלת מיוחדת. הרי לא כתוב בתורה אף פעם, שנת 500, שנת 1000, שנת כתוב. נוח חי כך וכך שנים, ובגיל הזה היה לו בן, והבן כך וכך שנים, ובגיל הזה, בגיל... מזה אני יכול לשחזר כל החשבון, תוך חצי שעה עבודה של תלמיד כיתה ו', זה לא קשה. אבל אתה רואה שיש אנשים מיוחדים. לא כולם אותו דבר, אז זה לא פייר.
למה הם קיבלו נשמה עליונה ואני קיבלתי נשמה לא עליונה? שאלה טובה. אותה שאלה יכול לשאול ארנב. למה אני ארנב והוא בן אדם? אלא מה אתה רוצה? שיהיו לא יהיו בעלי חיים, כולם יהיו בני אדם. וגם לא צמחים. וגם לא אדמה. יש מדרגות בעולמו של הקדוש ברוך הוא. אבל יכול להיות אדם שיש לו שם נשמה עליונה והוא חותך חטאים גדולים ולכת גיהינום. יכול להיות אדם עם נשמה פשוטה, אבל הוא מוסר את הנפש. הוא מגיע לגן עדן. הבחירה החופשית של האדם. אבל יש סגולה שמשתלשלת מהאדם הראשון עד יעקב אבינו, אחד, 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 יעקב אבינו, חידוש, כולם, 12, וכל הבנים, וכל הצאצאים, ועכשיו 4 מיליונים. מה קרה? איזה נס. אצל יעקב אבינו, שזה היה ככה, זה לא אומר שלא חתנו, ודאי חתו. אחי יוסף חתו שמחו אותו. וגם הוא חתה, הביא דיבת המראה. אבל מיעקב אבינו, זה מוטבע לנצח. בתוך עם ישראל. בזכות יצחק, ובזכות יעקב אברהם. מלאך איתי של דורות. לכן הוא אומר, 4,500, ופירוטן מבואר מחיי אדם ושת ואנוש, זה השושלת, עד נוח, ואחר כך, ואחר כן, שם ועבר עד אברהם, ואחר כן, יצחק ויעקב עד משה. ואלה, לפי דבקותם, לב האדם וסגולתו. הם לב המין האנושי, סגולת המין האנושי. בספר הזוהר, מוח המין האנושי. האנשים האלה. ולכל אחד מהם בנים כקליפות. ישמעאל קליפה, עשיו קליפה. גם אברהם אבינו, היו לו שני אחים. הרן, הוא גם היה קליפה. ונחור, גם היה קליפה. וכן הלאה. אבל אלה שמונים כאן, הם היו לב, אבל בבנים היו קליפות. ככה יש התמיינות. התנקות. עד שזה שלם. לא דמו לאבות הקליפות. ולא יתחבר בהם עניין אלוהי. אפשר לקרוא לזה עניין אלוהי. אפשר לקרוא לזה לב האדם. אפשר לקרוא לזה סגולה ישראלית. לא, התחבר בהם עניין אלוהי, מהות אלוהית מיוחדת, עם השם, כי יש בחירה חופשית. כלומר, בדורות הראשונים, הקדוש ברוך הוא בחר, הבן הזה ולא הזה, הבן הזה ולא הזה. ישמעאל חשב, טעית. וגם עשיו חשב, טעית. זה עובר דרך יעקב אבינו. הסגולה. לא כל אחד. הוא אלוהי. יכול להיות מעלות אחרות, אין בעיה, אין בעיה. גם ישמעאל קיבל ברכה, גם עשיו קיבל ברכה. אבל לא אלוהי. לא דבקות בשם,
ונמנע מניין השנים באלה האלוהים, כי זה משהו שעד מניין השנים זה מה שמעניין אותו. אבל איך מניין השנים, אתם רואים מה הוא מכניס, את עמוד כל התורה כולה, הסגולה הישראלית. אנחנו לא עם ישראל בגלל שאנחנו נקיים מצוות, אנחנו נקיים מצוות בגלל שאנחנו עם ישראל. לא המצוות עושות אותנו עם ישראל, המצוות מגלות את הטבע הישראלי. לא האוכל לחתולים הופך את החתול לחתול, אלא האוכל לחתולים מאפשר לחתול לגדול, להיות בריא, על פי תכונותיו של חתול. אז הם אלוהים, והם היו יחידים. אברהם אחד, יצחק אחד, תרח אחד, וכן הלאה. ככה זה הלאה. אז יש אומרים, הוא גזעני. אם אתה קורא גזעני, אם אתה קורא גזעני, הטענה שיש גזע מיוחד, הוא גזעני. אם אתה אומר גזעני, טענה שיש, הוא טוען שיש לו זכות להשתלט על כולם, לשבת את כולם, להרוג את כולם, למכור את כולם, ודאי הוא לא גזעני. הוא מביא ברכה, ונברכו בך כל משפחות האדמה. והם היו יחידים לא קהלים, עד שהוליד יעקב. שנים עשר שבטים, כולם ראויים לעניין האלוהי. גם ראובן שחטא וכן הלאה. והחל האלוהיות למצוא בקהל. לא יחידים, אלא עם. אמנם 12 זה לא עם, אבל זה כבר לא אחד. ומה-12 שבעים, מה-70 שישים ריבו. ובהם מניין השנים. כי החידוש של אברהם אבינו זה עם. נעשה לגוי גדול. והחלה האלוקיות להימצא בקהל ובמניין השנים. ואנחנו קיבלנו ממשה מניין שני מי שקדמם, יודעים מה שיש. ואנחנו קיבלנו ממשה מניין שני מי שקדמם, יודעים מה שיש ממשה ועד עתה. משה רבינו בתורה מסר את כל החשבון, וגם החשבונות לפני כן. אז הוא שאל אותו על החשבון, והוא ענה לו על הסגולה. בהתחלה זה לא סגולה ישראלית, סגולה תמיד אנושי, וככה זה עובר. כמובן אנשי מדע טוענים שזה לא 5,700. אלא ...13 מיליארד שנה. כדור הארץ רק 4.6 מיליארד שנה. וכל מיני הוכחות. או שההוכחות לא נכונות, יכול להיות. או שההוכחות נכונות, וזה לא סותר את התורה, כי כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריב.
למה לא היו טובים? כמו דור הפלגה, דור המבול. אנחנו סופרים לעולמים. אף על פי שגם היה אחר כך מבול והפלגה. אבל זה לא החריב את הכל. וקודם החריב את הכל. אז אתה מוצא שרידים ממה שהיה אז. שלא עלה יפה. יכול להיות שהיו אנשים. לא אנשים. אנשים זה צאי אדם הראשון, אלא מעין בני אדם. גם לפני אדם הראשון. רק הם לא מעניינים אותנו, כי הם לא בצלם אלוקים. הם בוודאי לא אלוקים, הם בוודאי לא דבקותם בלב אדם וסגולתו והתחבר בהם עניין אלוקי בשנת אלה. חשבונות שלא מעניינים אותנו, אולי מדעית כן מאוד מעניין, מעניין. אבל לא מבחינה רוחנית, כי לא יתחבר בהם עניין אלוהי, והם לא אלוהים, והם לא... אין מצב שדבקותם והם לב האדם וסגולתו. אמר הכוזל, זה הפירוט מרחיק מחשבה, מחשבה רעה, אודות כזה והסכמה, כי דבר כזה לא הסכימו עליו עשרה מבלי שינטשו זה את זה ויגלו סוד הסכמתם. הפירוט הכל כך גדול שאתה מוסר לי, הסכמת או יתפו דברי מי שיבוא לברר אסם דבר כזה, וכל שכן המונים רבים ומניין השנים קרוב אין מקום בו לכזב ולבדיה. כי תמיד השאלה קודם, כל המסורות של כל הדתות, איך אתה יודע שזה לא המצאה? נו, בוודאי. אותו האיש, הוא הבן של האל, זה המצאות. ומוחמד, דיבר על המלאך גבריאל, זה המצאות. אבל מה שקרה למיליונים, מיליונים, אתה לא יכול לומר זה המצאות. לא יכול לומר, הצעת שואה זה המצאה, חמת השחרור זה המצאה, מלחמת יום הכיפורים זה המצאה. היו יותר מדי אנשים. אותו דבר כאן. למה? ואם מישהו היה משקר, מיד היו מכחישים. מלחמת ששת הימים זה לא היה עם ערבים, זה היה עם אנגלים. כולם יגידו שטויות, אני הייתי שם. אותו דבר, החשבון הזה. המדויק של השנים, שנמסר משנה לשנה. וכל היהודים מסכימים. מיקוש עד כוזר. זה מראה שזה אמת. כבר ראית שני אנשים שמסכימים על אותו דבר בלי לריב? לא. ופה מסכימים. אלא אם כן, אתה תטען. שזה כנוניה. כלומר, הכל בלוף, וכמה מיליונים של אנשים אמרו, יאללה, נעשה בלוף. לדורות הבאים, עברנו מגלה, ואנחנו נרמה את כולם. אבל אי אפשר לעשות דבר כזה. מה, כולם רמאים? אין אדם אחד ישר. כנוניה.
תכנון שקרי. באמת, כן. לא היה אבל כאילו, מעמד הר סיני היה הוכחות פיזיות אנושיות, היציאה ממצרים, היה נשאר משהו בים, והיה מעמד, והיה הוכחה יותר חזקה מש... אתה אומר שאם היו הוכחות פיזיות, זה היה משכנע. מי שרוצה להתווכח, להתווכח תמיד. אז מה אתה רוצה למצוא בהר סיני? אדמה מוכה על ידי ברקים. תגידו את השיער. מה אתה רוצה? ימצאו שם אבן שבורה וכתוב עליה לא. זה בעיה לבן אדם, נשבור אבן, נכתוב לו. יכולים למצוא תירוצים לדחות. אלא אנחנו היינו שם, מתן תורה, וגם פה. החשבון עובר משנה לשנה. לכל היהודים בעולם, וכולם מסכימים. אם היה שם שקר, אנשים היו קופצים ואומרים לו נכון, זה שטויות. אנחנו אנשים ביקורתיים. אפילו משה רבנו פחד שלא נאמין לו. אז כל היהודים, מיליונים של יהודים, מאמינים לחשבון הזה. אז אתה רואה שהוא אמת. זה הטרמפ השני שהוא תופס. הטרמפ הראשון הוא לומר, זה הסגולה. החשבון לפי הסגולה, יש סגולה. המין האנושי, בטרמפ השני, שהחשבון הזה משמש לנו אימות באלף, בירור האמת, כן. בעצם מסורת זה סוג של הוכחה כאילו? מסורת זה סוג של הוכחה, בתנאי שזה מסורת הרבים. לא מסורת, מה? שזה מה? מסורת הרבים. לא מסורת היחיד. כי היחיד יכול להמציא שטויות. אנשים בודדים מאמינים לו. אתמול הלכתי וראיתי כוכב, נפל לי בכובע ואכלתי אותו, ומאז... אבל מי היה שם? היינו שלושה, בסדר. אז אנחנו, מסורת יוכלה להיות מוטעת. בשוגג או במזיד או באונס או ברצון, זה לא משנה. אבל לא מסורת של מיליונים. אז כשמוחמד דיבר עם המלאך גבריאל, כמה אנשים היו שם? כשאותו האיש עשה נס, דרך על המים במקום לשחות, כמה אנשים היו שם? אולי משקרים, אולי מרמים, אולי מרמים את עצמם. אבל אתה לא יכול לבטל מסורת שמוסרים מיליונים במשך אלפי שנים. אז זה לא אלפי שנים, זה יותר מאלף שנה מאז מתן תורה וכו'. אתה לא יכול לשבש. אתה לא יכול לשבש. לא היו מלחמות נפוליאון. איך אתה יודע? אולי מישהו ימציא. יותר מדי אנשים היו שם, כן. בעצם משה רבנו שבעצם הוא מסר את התורה, זה אדם יחיד בעצם. יכול לשבש. אמר החבר, זה אומר עונה הכוזרי, אמר החבר, אכן, ואברהם בעצמו, היה בהיפרד הלשונות. כלומר, מזמן דור הפלגה, הוא היה חי. אולי היה צעיר, אבל הוא כבר היה. והוא היה נוכח. הוא לא לקח חלק, כי עוד היה צעיר או משהו. ונשאר הוא וקרוביו, מלשון עבר זקנו, לפיכך נקרא עברי. וכן, המין האנושי התפצל, והוא נשאר נאמן
לשפה הראשונית. כי הוא מהסגולה, הוא מהאלוקים. אז הוא מדבר את הלשון, לשון הקודש. ונשארו קרוביו בלשון עבר, זקנו. לפיכך נקרא עברי, ובא משה אחריו, בארבע מאות שנה, ובעולם מלא מתחזקות החוכמות השמימיות והארציות. עבודה זרה. עבודה זרה לכוכבים, עבודה זרה פה בארץ, עבודה זרה של הצמחים ושל האבנים ושל הים ושל הנהר, כל מיני דברים. של השמש, ירח, כוכבים, שמימי וארצי. ובא אל פרעה, ולחכמי מצרים, וחכמי בני ישראל, המקיפים אותו, החוקחים אחריו, 70 זקנים, אשר לא האמינו לו אמונה שלמה, כי הבורא מדבר עם בני אדם. הזקנים לא האמינו שהשם מדבר עם בני אדם, איך השם יכול לדבר עם בני אדם. אדם הוא גשמי, ריבונו של עולם הוא רוחני, איך הוא מדבר? איך אתה שומע? יש לו פה? אז מה אתה שומע? יש לו צלילים? אז איך הוא יכול לדבר עם בני אדם? לא האמנו. לא בגלל שאנחנו היינו רעים, אלא בגלל שהיינו ביקורתיים. לכן לא האמנו. מסכנים, חקרו, חקרו, עד שהשמיעם דברו בעשרת הדיברות. ואז עינינו ראו ולא זר, אוזנינו שמעו ולא אחר. שמענו כולנו, עם ישראל, 60 ריבו אנשים, השם מדבר. כן. הדיבור, מעמד הר סיני, זה לא סוג של הגשמה, זה סוג של הגשמה, אבל כמו שבראשית ברא אלוקים את המים ואת הארץ, זה הגשמה, והמים זה הגשמה, ובעלי חיים זה הגשמה. ריבונו של עולם הוא רוחני, אבל הוא יכול לברוא דבר גשמי. איך הרוחני בונה דבר גשמי? זה באמת סוד. אבל הוא ברא עולם גשמי. הוא מתגלה בגשמי. אבל הוא לא גשמי. זה הכל של השם. זה שתי אפשרויות. אפשר לומר, זה כל רגיל שאפשר להקליט. וכמו שהשם בורא אבנים, הוא בורא קול. או אפשר להבין שזה היה קול נבואי. כולנו נהיינו נביאים. אבל אנחנו לא נביאים. חד פעמי, כל אדם יכול להיות נביא. כגון, אבי מלך, שהשם דיבר אליו. כגון, הגר, שהשם דיבר אליו. אז לרגע הפכנו כולנו לנביאים, ושמענו בקול נבואי, לא בקול גשמי. יכול להיות גם משהו באמצע, חצי גשמי, חצי רוחני. רואים את הקולות, כמו באוסיומטר, אתה מדבר על זה. ואז השתכנענו. קודם לא האמינו לו אמונה שלמה, לא כפרו ולא האמינו, מסופקים, אולי השם דיבר איתו, אולי לא, לא דוחים על הסף, לא מקבלים על הסף, אנחנו מסופקים. כן. בעצם משה רבנו בעצם זה, הוא כמובן, הוא בעצם אדם יחיד שהביאו תורה, לא שרבים יביאו רבים תורה. נכון. אז כאילו, אתה אמרת שאפשר להאמין ליחיד, לא... אני לא מפה מיליונים, אז זה. כאילו... שמי יחיד? אמרת שאי אפשר להאמין ליחיד בעצם. אפשר להאמין ליחיד.
אז בעצם משה רבנו שהוא יחיד, בעצם הביא את התורה למיליונים. נכון, משה רבנו יחיד, אבל עשרת הדיברות שמו מיליונים. אתה יכול לומר, אחרי עשרת הדיברות, הביא את התורה היחיד. הוא אומר, הנה זה התורה שפרסם משה וזה מן ישראל. כן, אבל בעשרת הדיברות שמענו את השם, כולנו מדבר, משה לך, משה, משה, משה. אז הבנו שהוא לא בודה מליבו, אלא שהוא שליח אלוקי. ואחר כך, כשהביא את התורה, כבר שמחנו עליו. כל זה מתגלגל מהחשבון. החשבון הוא לפי היחידים. שלשלת היחידים, הסגולה. ומה קרה ליחידים האלה? אגיד לך מה קרה. היה אחד אברהם אבינו, מפורסם, שלא התפלג ממשי ונשון. והיה משה רבנו, והיה עולם מלא עבודה זרה. והנה, עם ישראל שמע את השם מדבר בעשרת הדיברות. כך היו עמו אמו. ככה עם ישראל היינו נאמנים למשה רבינו. לא מסיכלותם, לא בגלל שאנחנו נאיבים. הוא בא וסיפר לנו סיפורים. לא נכון, אנחנו מאוד ביקורתיים. אלא מחוכמתם, אלא בגלל שהיינו חכמים. הספקות האלה, בהתחלה, כך היו עמו אמו. ספקות. לא מסיכלותם. לא בגלל שאנחנו כופרים אפיקורסים, אלא מחוכמתם. איך אתה יכול להיות בטוח לפני מעמד הר סיני שהוא דובר אמת? לא אמרנו לא, לא אמרנו כן. אנחנו לא יודעים מיראת התחבולה, פחדנו שזה תחבולה, טריק. אולי הוא עושה טריקים, דם ספרדי הקיני עם הרוב די ורשכין, אולי זה טריקים, וזה לא מהשם. במיוחד ששלושת המכות הראשונות גם המצרים עשו. לא רואה איזה. כל מחשב מתחיל יודע לעשות את זה. אבל שבע הוא לא עשה. אז הוא מחשב עם דוקטורט. בסדר. לא האמנו. לא היינו בטוחים. לא בגלל שאנחנו דיבשים, בגלל שאנחנו חכמים. מיראת התחבולות של החוכמות השמימיות. אולי איזה כישוף. אולי איזה מין עבודה זרה ויודע לעשות דברים. וזה לא באמת, זה לא השם. זה אחריות. נלך אחריו ונלך אחרי עבודה זרה. וניקח את כולם. וזולת זה ממה שלא יתקיים עם החקירה. הדבר המזויף. אולי אם נחקור זה לא יתקיים עם החקירה? אם נתחיל לחקור, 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 זה לא יתקיים עם החקירה, זה ייפול. כדבר המזויף. ולכן לא אימן בהתחלה עד עד עשרת הדיברות. והעניין האלוקי, כזהב המזוקק, מוסיף עם הניסיון לדינר, עוד דינר. מה שאין כן התורה, זה מדויק, זה מזוקק. אפשר לקשות קושיות מכל הכיוונים, וזה נשאר, עד רבה. כל קושיה מצחצחת את הזהב. מגדילה אותו, מגדילה את ירקו. ואיך ידומה שצויר אסלם של השונות
500 שנה לפניהם היו לשון עבר לבדה ונפלגה בבבל כמפלג. ויחוס אומה כזו ואומה כזו אל שם, אומה כזו וכזו אל החם ועשותם. זו וזו. איך אפשר להמציא דבר כזה? אפשר בלוף ציבורי? אפשר קנוניה כזאת? על אירועים שהיו 500 שנה לפני כן, ולספר סיפורים שלא היו ולא נבראו, היו דוחים על הסף. אם לא היה דור הפלגה, והיה כתוב בתורה שיש דור הפלגה, הולכים לתות תורה וזורקים, אבל זה לא נכון. לא שמענו. אבל 500 שנה זה המון זמן. נכון, המון זמן, אבל פה מדובר בדבר עצום, דור הפלגה. שהתוצאות עד היום הזה, שאנשים מדברים שפות שונות. אז דבר כזה, מישהו ימציא ולא יהיה אף אחד להכחיש את זה. סימן שזה אמת. איך יודעים, איך אתה יכול לדמיין? שיוצאו אצלם של שלוש 500 שנה, ככה חשבו עם ישראל, לפניהם היו לשון עבר לבדה, ונפלגה בבבל מפלג, ויחוס אומה כזו ואומה כזו אל שם, או כזו אחר וחוצם, על כל עם אומרים לך מאיפה הוא נולד. איך אתה, איך אפשר לרמות אנשים על דברים כאלה? צריך להפוך כל היהודים לשקרנים? מבקרי המקרא, כן, כל היהודים אז היו שקרנים. כן. טוב, זה לא פלא, הם היו גרמנים, מבקרי המקרא הראשונים. אמרו כל היהודים שקרנים, לא היה ולא נברא, וכל היהודים. הייתכן שהיום איש יצייר אצלנו כזה ויחוסוכן אומות מפורסמות בברים מהם ושנותיהם וסיפורו אודות פחות מ-500 שנה? קודם יבוא יגיד, אמריקה זה באו, הם באו מסין. כן, כן, מסין. לא מאירלנד ומאנגליה, לא, לא. מי ימין לזה? חיל מותנם הראשונה זה לא רוסיה וטורקיה. אה, לא, מה זה? ברזיל ובנזואלה. כן, כן, כן. אתה לא יכול להמציא דברים כאלה. אלא אם כן, אתה טוען שכל עם ישראל שקרנים אחד אחד, והחליטו לבלף את כל המין האנושי. אמרנו, אנטישמים אין להם בעיה לומר את זה. אז מה אתה אומר? אמנם זה לא מה ששאלת. שאלת על התאריך. יכול. עקב התאריך נוגע לדבר הזה. אמר הכוזרי זה בטל. זה לא ייתכן. לא ייתכן לסלף היסטוריה. ספר הכוזרי זה ספר היסטוריה. ההיסטוריה של התגלות דבר השם במין האנושי. דור אחר דור, מדרגה אחר מדרגה. וכיף זה, הוא מביא את ההוכחה ההיסטורית. יכול להיות הוכחה מסוג אחר. זו הוכחה היסטורית. אבל הוא לא משתמש בהיסטוריה דרך אגב. הכל זה היסטוריה. היסטוריה של מה? היסטוריה של הסגולה הישראלית, של האדם המיוחד הזה. איך זה עובר מדור לדור? זה בטל. ואיך ייתכן זה? ואנחנו מוצאים את החוכמות בכתבי ידי מחברי מלפני 500 שנה. יש כתבי יד לרוב. והם לא מכחישים את זה. בסיפור אודות מי שהיה לפני 500 שנה, לא ייתכן לחזה בעניינים המפורסמים, כמו יחוזים ולא שונות כתבים. אתה לא יכול לשקר, אתה יכול לשקר עד מיליונים שנים. איך תבדוק?
אתה לא יכול לשקר על 500 שנה. אמר החבר, ואחון, אם זה היה שקר, לא סתרו את משה במה שמסר, ועמו בודקים אחריו כל שכן זולתם. אנשים בדקו אחרי משה, ויביטו אחרי משה. היה יוצא מוקדם, מתכנה, זרקו את אשתו, זרקו אותו מן הבית. יוצא מאוחר, תכנן בבית מה שונה איתו. נראה, שמן, כל הכסף שמתגלגל וקונה וזה, נראה רזה, אחרי כל מה שהוא גנב השמן איש אותו, לא מלכו לו רזה. ולא נחו עד שחשדו אותו 60 ריבו איש שהוא בא על אשתו אשת איש. זה הכל. זה יצא בזול. אישה באה אל בעלה, כן. הייתי במשבר, כן. עכשיו את כבר לא במשבר, לא. הלכתי אצל משה רבינו, דיברתי איתו. דיברתי איתו. לא, לא, רק דיברתי איתו. דיברתי איתו. 60 ריבו אנשים חשדו אותו ואשת איש. היינו אנשים מאוד מאוד ביקורתיים. לא לרעה. לא מטיפשות. מחוכמה. כי אלה דברים רציניים. לא מחטאת אחריך מאיפה קנית את החולצה הזאת. אבל צריך לבדוק. אם הוא באמת מנהיג, לא מנהיג, דובר אמת, לא. בשם השם, לא. ישר, לא ישר. גונב, לא גונב. חייבים לבדוק. אז היינו מביטים אחרי משה. ואתה חושב שיכול לבוא ולספר לנו סיפורים שלא היו ולא נבראו? אם כן, אתה חושב שהיינו או שקרנים או תמימים. אנחנו היינו תמימים, לא היינו תמימים, בדקנו כל דבר. משה רבינו ידע מראש, לא יאמינו לי. אמר החבר, אמר הכוזרי, אלו דברים מקובלים, חזקים ומבוססים. למדנו היום, אם כן, שני דברים. דבר אחד, שהכל מדובר פה בהיסטוריה רחבת רחבת ממדים וקרובה שאי אפשר להנציא. היא כללה מיליונים. אני יכול לומר לך, אתמול השם דיבר אליי. חלק ימין וחלק לא. אבל אני אומר לך, אתמול השם דיבר פה באמצע בית הכנסת לכולם. יגידו לי כן, כן, כן. אבל היינו פה. מה אתם לא זוכרים? עוד תעשו מאמץ. ב' למדנו יסוד עוד יותר גדול. הסגולה הישראלית. שהאופי הישראלי הוא לא פרי של מאמץ ושל עבודה. הוא טבע מהותי שאלוהים הכניס בנו, ואנחנו יכולים להיות נאמנים או לא נאמנים, אבל זה לא אנחנו יצרנו את זה. השם יצר אותנו ככה. לאט לאט יסודות האמונה הולכים ומתבררים. ידוע דברי הגר"א, ספר הכוזרי, יסודות אמונת ישראל בתורה. יש הרבה ספרים, כל הספרים חשובים, אבל הספר הזה זה יסודות. טוב, עד כאן היום.